ברוכים הבאים אל בית הכנסת הגרמני בעיר ונציה. בית כנסת מיוחד עם משמעות היסטורית מיוחדת. קודם כל נתחיל ונשאל מדוע בית כנסת גרמני. ראינו ממש לפני דקה את בית הכנסת הפורטוגזי בהולנד. גם כאן הסיפור הוא אותו סיפור. קהילת יהודי מערב אירופה כמעט ונמחקת במהלך הפרעות שעורכים ביהודים במגפה השחורה במאה ה-14, והיהודים מהגרים לכל מקום. איטליה היא אחד המקומות האלה. ולכן בוונציה, אותה עיר מלאת תעלות ששוכנת על מים, נבנה בית כנסת. בית הכנסת הזה נבנה בשנת 1528, כאשר אסור לבנות בתי כנסת. בואו נתקרב. אנחנו יכולים לראות שבית הכנסת הזה נמצא בתוך מרחב סגור, מרחב יהודי סגור. בשנת 1515 יוצאות גזירות של האפיפיור, שבא ואומר שהיהודים חייבים להיות באזורים מסוימים. בוונציה בוחרים את האזור של מפעל הברזל, הג'טו, ג'טו נואבו, ובעצם היהודים מרוכזים באותו אזור של פסולת ברזל, אזור רטוב, אזור קשה מאוד למחיה, ושם הם חיים. אומרים להם שאסור להם לצאת מהאזור הזה בערב, ושאסור להם להקים בתי כנסת. כמובן שהיהודים 13 שנה אחרי שאומרים להם שאסור, הם בונים בית כנסת. את בית הכנסת הזה אי אפשר לראות מהרחוב. ממש למעלה, ליד עליית הגג, יש שלט קטן בעברית, ליודעי חן, כדי שאנשים ידעו לטפס כאן לקומה הרביעית והחמישית ולהכיר שיש בית כנסת. ואם נתקרב לבית הכנסת, נראה בית כנסת מיוחד. נראה בית כנסת עם עושר אדיר. נראה דברים מצופים זהב, נראה ציורים ועיתורים. בית הכנסת הזה נבנה בסגנון האיטלקי, שהוא לא ספרדי ולא אשכנזי בדיוק, אלא ישיבה מעוגלת אחד ליד השני ומול השני, ובעצם הרעיון הוא שבית הכנסת הקטן הזה, הנסתר הזה, מייצג את העובדה שהיהודים חיו באותה תקופה במחתרת. היכולת שלהם להתארגן ולבנות בתי כנסת עדיין קיימת, אבל היכולת שלהם לצאת החוצה ולהגיד, אנחנו חלק מהציבור, אנחנו גאים במה שאנחנו, נשללה מהם בעקבות הגזרות של 1515.